שלום לכולם, ברוכים הבאים למולטי גיק. אז אנחנו נתחיל עם The Respawn Bells, נראה לי שככה אומרים את זה. אנחנו נעשה בינתיים את מישנס. בואו נעשה פליי, בואו נעשה פה סקיפס, קיפ וסקיפ. אני כבר התחלתי, כי אחרי הכל אני צריך להתחיל כל משחק בשביל לדעת אם הוא מספיק טוב בשביל לעשות עליו סרטון. אז בואו נתחיל עם העולם הזה. אני מאוד מצטער על הסרטון הקודם שלא שמעו אותי כמו שצריך. אני מבין שלא הייתי כל כך ברור, כי אחרי זה אני שמתי לב לזה. לא, אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אם זה מולטיפלייר, נראה לי שכן. אני אעשה לזה גם סרטון של מולטיפלייר, יחסית זה משחק מאוד מענה. הנה רואים, כאילו כל אחד מת, ואז לוקחים לו את כאילו מה שיוצא שם. רק אני ארוג מישהו, אני אראה לכם. הנה. נו, שמות. הנה רואים, יוצאים הדברים האלה, ועכשיו הוא לקח את זה. אז מה שניסיתי להגיד לכם בסרטון הקודם, שלא שמעתם אותי כמו שצריך, זה שהערוץ הזה הוא, כמו שאתם יודעים, הערוץ כולו ערוץ מהפלאפון. הולכים לעלות פה תכנים של גיימינג, שזה הפרק השני של גיימינג. הפרק הראשון זה היה סנובול פארטי, אתם יכולים להיכנס ולראות אם זה מעניין אתכם. בגלל שהסרטון הקודם היה משעמם ולא היה ברור כל כך, אז הורדתי משחק מאוד מאוד מגניב, המשחק האחרון לבינתיים שהתמכרתי אליו, משחק מאוד מאוד נחמד. וזהו, כאילו יחסית, הנה אתם רואים, הנה עוד פעם אני רואה פה, הנה רואים, כאילו כל פעם כשאני רואה אז רואים, יש כמו כל מיני אותיות כאלה שקופצות. אין לי מושג בשביל מה זה, זה סתם כזה, כי זה משחק מצחיק כזה. יש לזה גם כל מיני דברים, כאילו כל מיני משחקים. כבר כולם יורים עליי, אני צריך לעוף מפה כמה שיותר מהר. שיט. מי יורה בי? אוקיי, שנייה, איפה הוא? אני אזרק עליו ככה פצצה, אוי. לא נורא. זה העולם הראשון שאתם תקבלו. יש לנו גם זמן, 5, 4, 3, 2, 1. נגמר סיבוב. יופי, עליתי לשלב 7, ואני מקום ראשון. הרגתי 10 פעמים ומתתי פעמיים. בסדר גמור. אם אתם שואלים למה המשחק על שקט, כי אני לא יודע איך לעשות שכאילו ישמעו אותי יותר חזק שאני עם רמקול. אז בינתיים המשחק הוא קצת על שקט, כאילו על שקט. כי בסרטון הקודם לא שמעתם אותי כמו שצריך. כאילו כל שלב שאתם עולים אתם מקבלים דברים חדשים. הופה, איזה יופי. יפה, קיבלתי מלא דברים. איפה הייתי? מה רציתי להגיד לכם? אני לא זוכר. אוקיי, נחזור פה אחורה רגע, נראה אם זה השחקן שלי. זה הרוב שאני קניתי לו. מה הוא עושה? מה זה? אין לי מושג מה עושה, נראה לי סתם מרביץ לרוב כי משעמם לו בחיים. בואו נראה גם מה זה הדבר הזה שקיבלתי. לא. הנה זה. אוקיי. זה. אוקיי, סתם בואו ככה. זה כל מיני דברים שאתם בוחרים לכם. יש פה מכנסיים, זה המכנסיים שאני איתם, רמה ראשונה שזה די עלוב. אני מרוויח בשביל המכנסיים האלה. יש פה תסלחו לי.
יש פה כל מיני פצצות. מלא פצצות מיוחדות. הנה, בוא נקנה כאלה. הנה פצצות. מה זה? זה, את האמת, אין לי מושג מה זה. טוב, נעזב את זה. פה כל מיני קופסאות, שזה כאילו לקנות כל מיני דברים. זה סתם כאילו אם אתם רוצים, למרות שאני לא ממליץ. זה לא שאני ניסיתי, כי אני לא עושה את הדברים האלה. רואים, יש לי כאילו פה, זה הנשק הראשון שאתם מקבלים, הדבר הזה. ואחרי זה נפתחים נשקים, כזה. אני קניתי אותם. ויש כזה, זה אתה עם הנשק הכי טוב שיש לי. הנשק הכי אהוב עליי. ארמור. וזה גם כמו חבילות כאלה, רואים את האיש הזה ואת האיש הזה. ראשים, כל מיני כאלה. טוב, סתם כל מיני שטויות כאלה. בואו נמשיך עם העולם הבא. את האמת למשחק הזה אין הרבה מה להציע. כאילו יחסית זה או מולטיפלייר או סינגל פלייר. אני לא יודע גם אם זה סינגל פלייר, אני אגיד לכם את האמת. אבל יהיה גם עוד סרטון של מולטיפלייר, כי המולטיפלייר שלו מאוד נחמד. בואו ננסה עליו את החדש, את הפצצה החדשה. בואו נראה מה זה עושה. וואו, בואו ממש חזקה. זה כאילו סלואו מושן. קח את זה. לא, לשם, שיט. כאילו לא מבין מה קורה פה. תסתכלו, השחקנים פה די טיפשים. לא יודע, מאוד טיפשים. אבל לא חסר לכם, לא חסר להם טכניקות. כי הם פשוט עכשיו הרגו אותי. זה לא free for... נראה לי שזה free for all. כי כל המורדים יורים פה בכולם. לפי מה שאני שחקתי עדיין במולטיפלייר הוא מאוד מהנה. מה שמבאס אותי זה אני לא זוכר, נראה שככה קוראים לזה האקרים. האנשים שקונים דברים שווים. שיט. אני מדבר איתכם ובזמן זה אני כבר מוטטתי פעמיים. ההאקרים הם קונים דברים שמשפרים את האנשים, אבל יש להם יותר חיים והנשקים שלהם יותר חזקים, והרימונים שלהם בכלל עוצרים אותנו, וזה מה שהכי מבאס, ואני נגד כל הדברים האלה. מה זה, הורגים אותי כל שנייה. אל תשפטו אותי לפי הדבר הזה, אני יותר טוב ממה שאני עכשיו, אני לא אמציא לכם תירוצים. זה לא. בוא'נה, הם פשוט טובים. אם אני גרוע, אז אני גרוע. אתה יודע? בואו נעלה למעלה. בואו נזרוק להם את הפצצה הזאת. נעשה להם סלואו מושן מלמטה. הנה, מפה, זרוק. אף אחד לא נפגע מזה, סתם בזזתי פצצה. מה רציתי לדבר איתכם? הנה יש לנו 5, 4, בואו נהרוג אותו. לא שלא הרוג אותי, לא, נגמר. וואו. זה היה... סלחו לי. נו. יש פה כאילו, כמו שאתם יודעים, בכל משחק, השטרות שזה אלה... לא, אני לא רוצה... והזהב שזה זה, ברור, הזהב, אפשר לקנות אותו יותר דברים. והכסף אפשר פחות. יודעים מה, בואו נעשה קרב מולטיפלייר. יהיה סרטון של מולטיפלייר, אבל בואו נעשה גם מולטיפלייר. סתם ככה בשביל הסבבה. בואו נראה אם זה ימצא לנו שרץ, אני מקווה. אם לא, אז נעשה עוד פעם את אחד העולמות. את האמת לוקח לו הרבה זמן עד שהוא מוצא עולם פנוי. כאילו ישר מתחבר לרשת. הנה. נעשה טים וסט או פרי פור אול? טים וסט, יאללה. תסלחו לי, בבקשה תסלחו.
נו, כמה זמן, יופי, לא, אפילו לא הספקתי לרוץ. נגד מי אני מתמודד? הנה, אתם רואים את האיש הזה, האמצעי? זה איש שכאילו קונים אותו, וזה איש ממש משופר, מה זה, אין לו רובה? לא, יש לו. וואו, בואנה, מה זה, מה יש לו? בעירייה אחת הוא הרג אותו. שיט. מה זה, כולם פה עם האקדחים האלה? אמרתי לכם שכולם פה האקרים. לא, חשבתי שזה משהו נגדי. כולם פה האקרים, שזה ממש ממש קשה. כך שאני כזה, סתם כזה חנוני קטן. אתם רואים על מה אני מדבר? זאת הבעיה פה. אפילו אחד לא הרגתי. קדימה, בא לי להרוג פה מישהו. זה לי מהאקדח שלך. מה זה, שתי יריות? הוא גומר אותי. בואו, תקשיבו, נכנסתי לשרת, לא נראה לי שהוא אפילו לא מתאים בשבילי, אני רץ איתו. לא, חכה לי. חכה לי! אוי, כל הם מקדחים. אם אני הולך לעשות, איך אני מנצח פה מישהו, לפחות אחד, אמא לי, אל תהרוג אותי! שיט. בואנה, זה ממש קשה, ממש חזקים. אני גם לא יודע למה להגיד לכם, לא יודע אם זה האקרים או לא. אם זה האקרים, זה מה שמבייש, שלא שמים אותך במקומות שמתאימים לך. תשאו, שתי יריות זהו, גומרים אותי. מה יש לי פה כל המשחק? בואו נפה סתם ככה, לא. בואו, אני יצאתי בכוונה. בואו נצא, לא. מה אני אעשה? אני אצא, זה סתם יהיה פשלה אחת גדולה. אני אעשה סרטונים עם חברים שלי. שבמולטיפלר פה. ככה אולי קצת יהיה כוחות יותר שווה. נעשה את העולם היותר קשה. יאללה, את העולם היותר קשה, נעשה אותו עוד פעם. בואו נעלה למעלה. אתם רואים ליד הלב הזה? בצד שמאל. בצד שמאל יש לב, שזה החיים. מתי שיורים בך, אז וואו, מי זה? הנה רואים, ישר החיים שלי יורדים. נעשה אותו בסלואו מושן. הוא לא מת. הוא לא מת. חייב להרוג אותו. נהרוג אותו קודם. מי יורה עליי? לעזאזל. בוא נעשה רילוד. יש לו מחנה כמה... יש לו מחסה כמה יריות. המולטיפלר רץ מאוד מאוד מהר. אפילו מהר מדי. נפס לא מושן, הגיע הזמן לחסל אותו. תמות. לא, הוא עומד להרוג אותי. לא, שיט. איזה באסה. בואו נעזוב אותו. תרצה לי קצת על מה לשמוח שאני הורג פה אנשים. בואו, תקשיבו, הוא הורג פה את כולם. ממש חזק. בואו נחסל אותו. לא משנה, קח את זה. אתה בסלואו מושן? אתה לא בסלואו מושן. what the fuck, מה זה היה? וואו, בואו נקשיבו, זה ממש קשה. אני ממש מתקשה. לא נהרוג אותו, לפחות איש אחד, יש. קיבלנו את זה. לא רוצה להיות נגדו, ביי. אני הולך מפה. הוא שם אותי בסלואו מושן. אני הולך מפה, שהוא לא יתפוס אותי. לא תתפוס אותי. הנה אנשים כשיותר סבבה להילחם נגדם. די כבר לנסות להרוג אותי גם כן, אתה איש בלי חולצה. אתה משחק תחת קקי. יש. לא, קח סלואו מושן, פאק יו. לא, אני זורק. שהוא יקבל, אני קיבלתי. תמות. נגמר. הסיבובים פה מאוד קצרים, זה משהו כמו 3 דקות. וואו, זה היה ממש גרוע. יותר מהציון הקודם שהיה לי. זה הבאג פה, שכל מה עושים קונטיניו, הם עושים את זה מתי שהם רוצים לעשות את זה, וזה לא מקובל.
הסרטונים פה הם 2-3 דקות, משהו כזה. תלוי גם לאיזה מצב אתם נכנסים. בטח כבר נראה לי השתעממתם מהדבר הזה. בואו נעשה במקום שלפחות אני לא אשפיל את עצמי. בואו ננסה פה. הפרק הבא יהיה גם פרק של משחק יריות. משחק יריות אבל הרבה יותר טוב. והרבה יותר כיף והרבה יותר מגניב. זה משחק מאוד מאוד כיף. אני כבר כאילו התחלתי איתו קצת. כי אני צריך להתחיל עם כל משחק. כי ידעתי אם הוא בציפיות של בציפיות. מה, אני אראה לכם סתם משחק משעמם? כמו אז שהראיתי לכם? או בסרטון הקודם? הוא היה משעמם מדי ולא קיבלתי הכי צפיות. לא קיבלתי כל כך הרבה צפיות. ואני מנסה לשפר את זה. אני מקווה שאתם אוהבים את הסרטון הזה. היי, וואו. רילוד, שיט. למה עמדתי ליד החומר נפץ? למה עמדתי שם? אין לי מושג למה עמדתי. היופי, שמע חור. למישהו כבר יצא לנסות את הבטא של סטאר וורס באטלפרונט. שאמרתי שהיא בטא מאוד מגניבה. אין לי מושג מתי תסתיים, אבל אם אתם מכירים את זה, שווה. אני לא שיחקתי בזה, אבל לפי מה שאני רואה, אני מסתכל בערוץ של טופ גיק וכל מיני ערוצים אחרים, ולפי שראה זה נראה פשוט מדהים. הגרפיקה שם עוצרת נשימה. בחיים שלי לא הייתי דבר גרפיקה כזאת. וואו, איפה הוא? הנה, תמות, יש. תחת לעזאזל. יש פה, אני עוד פעם אומר לכם, אין לי מושג אם זה מולטיפלייר. נראה לי שזה כן מולטיפלייר. נראה לי, אני לא בטוח. כי יש פה כל פעם, יחסית כל פעם השחקנים אותו דבר. זה גם מה שיכול להיות, כאילו זה לא מולטיפלייר. יו, הוא עומד להרוג אותי. שיט, פאק יו. סליחה. הנה הוא עומד פה, בוא נהרוג אותו. יאללה, לי, איך אתה לא רואה אותי? זה עיוור. זהו, כבר אין לי מה להגיד לכם. סרטון של המולטיפלייר, אני לא יודע אם אני אעלה עוד אחד. כי כמו שאתם רואים אותם, עכשיו ניסיתי, ישר יצאתי. כי המולטיפלייר פה יותר מדי, אני צריך ממש להגיע לדרגות וגם להפך להאקר. ואני לא רוצה להפך להאקר. אבל אני לא רוצה לקנות נשקים, ואני לא רוצה לעשות את מה שהם עושים. טוב, אז נשמעו כמה שיותר הסרטון הזה מעניין. שאתה תגידו, נמאס כבר כמה פעמים עשית. אני אסיים פה. זה היה The Respawn Bells, אין מושג איך קוראים לזה. אני אכתוב לכם למטה איך קוראים לזה בתיאור הסרטון. מקווה שנהנתם, יישארו איתנו עד לפעם הבאה.